אוי חלזל אשתי אהובה, חג חנוכה הגיע ובא, ובחנוכה נשים מחשקה לאכול לביבה חמה ומתוקה. אוי רבי קלמן אישי היקר, אצלי במטבח קמח לא נשאר בעלי היקר, ואיך זה אוכל להכין לביבה בלי קמח בכלל? אז רבי קלמן שינס את מותניו, חבש כובעו, נעל מגפיו, השוק הדוהר קונהו מהר, שק קמח לבן והביתה חוזר. חנזלדה אוי חנזלדה אשתי אהובה, הנה לך קמח להכין לביבה, כי בחנוכה נשים מחשקה לאכול לביבה חמה ומתוקה. אוי רבי קלמן אישי היקר, אצלי במטבח שמן לא נותר בעלי היקר, ואיך זה אוכל להכין לביבה אם שמן אין לי? אין! שוב משנס רבי קלמן מותניו, חובש כובעו ונועל מגפיו, השוק הדוהר קונהו מהר, קצת שמן טהור והביתה חוזר. חנזלדה אוי חנזלדה אשתי אהובה, הנה לך שמן להכין לביבה, כי בחנוכה נשנו מחשקה לאכול לביבה חמה ומתוקה. אוי רבי קלמן אישי היקר, אצלי במטבח לא נותר סוכר בעלי היקר, ואיך זהו אפשר להכין לביבה בלי טיפת סוכר? עייף רבי קלמן נפשו עצובה, נועל מגפיו וחושב על לביבה, לשוק הוא חוזר רעב עוד יותר, סוכר הוא קונה והביתה דוהר. אוי חנזלדה אשתי אהובה, הנה הסוכר להכין לביבה, כי בחנוכה נשים מחשקה לאכול לביבה חמה ומתוקה. אוי רבי קלמן אישי היקר, שמא נדחה לביבות למחר בעלי היקר, ואיך ייתכן להכין לביבות כשהכוח נגמר? אז רבי קלמן חולץ מגפיו, לובש וסינר, מבשיל שרוולר, ולשה בצק, יוצק ויוצק, צוחק אחרון רק מי שצוחק. אוי חנזלדה אשתי אהובה, עיניים פיקחי, בוקר קרובה, הנה לביבה, כי בחנוכה נפשנו מחשקה לאכול לביבה חמה ומתוקה. אז הם ישבו לאכול לביבה, אכלו ואכלו עד שתמה חנוכה, והנה סוף הסיפור בא. מעשה בלביבות.